תודה לך. ערב טוב, אנחנו כאמור על משחקי הכיס. בנק ישראל החליט כצפוי להעלות את הריבית בחצי אחוז, מיד כל הפרטים, איך זה ישפיע, על מי זה ישפיע. ועוד במשחקי הכיס, על הציניות הבלתי נתפסת אתמול. ביום אחד, הדלק, החשמל, הארנונה והמים מתייקרים, אבל דבר אחד מוזל, המשקאות הממותקים. מכל הדברים בעולם שהתייקרו בשנה האחרונה, הצעד הראשון של הממשלה אתמול הוא להוזיל את הקולה. והקריסטלים, הירוקים, לבריאות. האם הזינוק במס על המכוניות החשמליות שנכנס לתוקפו אתמול יבוטל בסופו של דבר? עוד מעט נתעדכן על הדיון הסוער שהיה היום בנושא הזה בדיוק בוועדת הכספים של הכנסת. היושב ראש די חיובי לגבי ביטול המס, אבל זה עוד לא קרה. והאם נתיבי התחבורה הציבורית הצהובים האלה על הכבישים, האם הם יבוטלו? שרת התחבורה מירי רגב חושבת שהנתיבים האלה לא הגיוניים, מיותרים. וביטוחי הרכב מתייקרים, נתונים חדשים שנחשפו אתמול על זינוק בגנבות כלי רכב בישראל ב-2022, בשנה שהסתיימה, מסבירים למה כולנו משלמים יותר על הפוליסות. משחקי הכיס, אנחנו מתחילים. כן, כל אלה ועוד אנחנו מיד נעסוק בזה, אבל תחילה כמובן לריבית. דנה ירקצי, כתבתנו ענייני כלכלה, שלום. שלום יאיר. כן, אז כן. נגיד בנק ישראל מודיע, כן, מודיע היום על העלאת הריבית בחצי אחוז לרמה של 3% ושלושת רבעי הסיבות, עלייה חדה באינפלציה, בליבת האינפלציה, וגם ליבת האינפלציה בתחום השירותים, עלייה חדה נמשכת במחירי הדירות, וגם היחלשות השקל בחודש האחרון. אלו פחות או יותר הסיבות שמספק נגיד בנק ישראל, זאת עלייה בפעם השביעית ברציפות, וככל הנראה על פי הערכות השווקים, זאת לא תהיה עלייה האחרונה, כאשר התחזיות צופות להגעת הריבית לרמה של 4%. אם אנחנו נעשה חישוב וננסה לברר כמה זה יעלה לנו, וניקח משכנתא ממוצעת של מיליון שקלים בהחזר של 25 שנים, אז אנחנו יכולים לדבר על כך שההחזר החודשי מתייקר ב-131 שקלים, והעלות הכוללת מגיעה ל-39,000 שקלים, ומתחילת העלאות הריבית מחודש, חודש אפריל, אנחנו מגיעים לסכום של התייקרות של 876 שקלים, ובעלות כוללת שמגיעה ליותר מרבע מיליון שקלים מתחילת העלאות בחודש אפריל. זה הרבה מאוד כסף. זה הרבה מאוד כסף, וזה למעשה התרגום של מה שאומר היום נגיד בנק ישראל על העלאה נוספת בריבית. ואולי לא האחרונה. דנה ירקצי, תודה. תודה. אז כאמור, העלאת הריבית השפיע באופן ישיר על החזרי המשכנתאות החודשיים, שקפצו כבר במאות שקלים. החשש המתגבר הוא שמשפחות פשוט לא יוכלו לעמוד בנטל ההחזרים. במקביל, מחירי הנדלן לא יורדים ולעיתים אפילו ממשיכים לטפס. לאן כל זה הולך? שוחחנו היום עם משפחות ועם מומחים. הנה הכתבה. בפעם השביעית ברציפות מאז חודש אפריל, בנק ישראל מעלה גם היום את הריבית. מדובר במכה נוספת על נוטלי המשכנתאות וההלוואות שיצטרכו לספוג עכשיו שוב עלייה בהחזרים החודשיים. העלייה הנוכחית בשיעור הריבית מגדילה את ההחזר החודשי למשכנתא ממוצעת של מיליון שקלים בעוד כ-131 שקלים, וזה מביא אותנו לכ-900 שקלים עלייה בהחזרים החודשיים מאז תחילת העליות. מדובר בעלייה השביעית תוך 8 חודשים, מה שמביא לקושי עצום למשקי הבית לעמוד בנטל המשכנתא. זה מצטרף לעליות של המסלולים המשתנים שהשתנתה הריבית ועלתה. זה מצטרף למסלולים צמודי המדד שגם בהם הקרן גדלה וההחזר החודשי עלה. להעלאה של הריבית יש השלכות רבות על משקי הבית והכלכלה הישראלית בכלל. ההשפעה המיידית ללא ספק היא על המשכנתאות. מאז שהחלו העלאות, ההחזר הממוצע החודשי קפץ במאות שקלים ולעיתים אף יותר מזה, מה שחונק את הציבור. ולא צריך להזכיר לאף אחד שהכל מתייקר, לא רק המשכנתא. רק אתמול זינקו הדלק, החשמל, המים, הארנונה, וזה ממש לא הסוף. לפני כשנה וחצי רכשנו דירה באזור המרכז. לאחר תקופה קצרה משלקחנו את המשכנתא, בנק ישראל עלה את הריבית, דבר שמאוד השפיע לנו על ההחזרים החודשיים ועלו במאות שקלים. דבר שגרם לנו לחשב את ההוצאות שלנו מחדש, משהו שלא תכננו אותו.
האפקט המיידי של הריבית הוא כמובן על שוק הנדלן שנמצא בסוג של האטה ואפילו כיפאון מאז שהריבית החלה לעלות. רק באוקטובר ראינו שוב ירידה במספר הדירות שנמכרות. הפעם מדובר בצניחה של ממש 74% פחות. הריבית מייקרת את המשכנתא ולא כולם יכולים להרשות לעצמם את זה היום. גם מספר התחלות הבנייה נמצא בנסיגה. הדבר היחיד שלא זז הוא המחיר. מחירי הנדלן עדיין בשמיים. מחירי הדירות עולים ועולים. ולכן אנחנו ממליצים לזוגות שעומדים לרכוש דירה בקרוב, מאוד להיזהר. מאוד להיזהר ולוודא שהם לא לוקחים על עצמם התחייבויות מעבר ליכולות שלהם. ובינתיים המשמעות של התייקרות המשכנתא היא שיותר ויותר בעלי דירות נאלצים להתמודד עם שינוי דרמטי באיכות החיים. פחות כסף פנוי בכל חודש בגלל ההחזרים החודשיים שהולכים ומתנפחים. זו כבר משכנתא מסוכנת גם. על פי התאחדות יועצי המשכנתאות, מספר הלווים שיש להם משכנתא כזו מסוכנת עלה השנה ב-25%. אגב, מדובר במשכנתאות לא קטנות. של מיליון שקלים ויותר. אנחנו בשלב של ריביות, רמת ריביות גבוהה יותר, ברמה, ואנחנו יודעים שלריבית יש השפעה שהיא לא מיידית, ולכן אנחנו פועלים במינון הנכון ובקצב הזה. מדובר בשעת מבחן לגבי המשך הקו שינקוט בו בנק ישראל, כשעד כה המדיניות לא הוכיחה את עצמה כפי שהוא קיווה. מדדי האינפלציה המשיכו לעלות, ולמרבה הצער לא הראו מגמת ירידה. הקולות הגוברים לעצור את העלאות הריבית מכניסים את הנגיד לסוג של מלכוד, כשבינתיים הציבור הישראלי הוא זה שממשיך לשלם. נצא עכשיו להפסקה קצרה ומיד אחריה נרחיב בעניין הריבית ועל מי זה ישפיע, והאם חבר הכנסת משה גפני, יושב ראש ועדת הכספים, יצליח להקפיא את העלאת המס על המכוניות החשמליות, וגם למה ביטוחי הרכב שלנו כל כך התייקרו בחודשים האחרונים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. פעם חשבתי שסופר זה משהו גדול, אבל אז אמרת לי שאתה סופר ואמרתי לעצמי ויקטור, אולי גם אתה יכול. אבירם קאץ, סדרה חדשה, ב-22 בינואר, בכאן 11 ובכאן בוקס, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. מה העניינים? איזה צירוף אי אפשר לקבל במשחק קלפים? יו, איזה פדיחה! שחר, יו, תקשיב לי, אח אסון. אני באתי עד לפה, אני אעשה לך אסון. יש לי אחלה של אפסון. לקחתי את הפאפ, אני לא מאמין שדווקא אני נפלתי בשאלה על קלאפ, אבל לא נורא. האחוזון העליון עם שחר חסון. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. יו. את בן אדם של בוקר, כאילו? כן. שבע בבוקר, אני קדימה, מה יש לעשות, כאילו? את במקצוע לא נכון. את צריכה לעבוד אוטו זבל. זה השעות. Yeah. מבטים עפים אליי. מבטים כל הזמן עפים אליי לתוך המכונית. איך בא לך כל הכי? ג'אזי? ג'אזי ג'אז? חמי. חמי! זה מלשון קובה חמוסטה שפעם אכלנו. פעם אחת. מכיר קובה חמוסטה? לא, אני מדנמרק. קרפול קריוקי מארחת את יסמין מועלם. הערב ב-10:10 בכאן 11 ובכאן בוקס. היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. מחר בפגישה משה אדרי, האיש החזק של הקולנוע הישראלי. נדבר על הפרידה מאחיך לאון, על החברות עם בנימין נתניהו ועל מי ינצח בסוף. הקולנוע או נטפליקס? הקולנוע בגדול. מחר. חזרנו, כאמור, בנק ישראל מעלה את הריבית בחצי אחוז, עוד העלאה, העלאה שביעית ברציפות, ואנחנו רוצים לדבר עכשיו עם שניים. שלום, דוקטור אלכס קומן, האקדמית תל אביב יפו, ושלום גם לדוקטור אמיר אלאלוף מאוניברסיטת בר אילן. שלום לשניכם. אלכס, נתחיל איתך. שמע, לא הייתה להם ברירה. האינפלציה עדיין כאן. המחירים לא מפסיקים לעלות. כן. חייבים לתת עוד פטיש כבד, לא?
אבל קודם כל זה לא עוד פטיש, זה אותו פטיש שהוא פשוט נותן איתו עוד ועוד. לא ראינו את הפטיש הזה כל כך מביא תוצאות, לא ראינו את מחירי הנדלן נעצרים, לא ראינו את התוצאות שמצפים. מנגד לא ראיתי את הנגיד פועל כדי שהבנקים יעלו את הריבית גם לפקדונות שלנו. אז לכן אני לא מתלהב מהמהלכים שלו, מהבחינה הזאת שאין בהם יצירתיות ואין בהם סימטריה. אוקיי, דוקטור אלאלוף, מה דעתך? כן, אני ראש המסלול לניהול טכנולוגיה, אז בחרתי להתמקד בתחום הזה. ובתחום של טכנולוגיה, אז יש לנו את המשקיעים הפעילים והפסיביים, שהמשקיעים הפעילים היו לוקחים בעבר יותר הלוואות בריבית אפסית ומשקיעים אותם, ויש לנו את המשקיעים הפסיביים שפשוט היו משאירים את הכסף בבנק, אבל לא היה כדאי להם להשאיר את הכסף בבנק, היה יותר שווה להם לקחת אותו ולהשקיע אותו במקומות אולי קצת ספקולטיביים, אבל שנותנים להם רווחים. וכרגע שני אלה יורדים, זאת אומרת, יש פחות השקעות, זה משפיע פחות טוב על... כן, אבל לגופו של עניין, השיטה הזאת, כדי להילחם ביוקר המחיה, באינפלציה, בעליות המחירים, להעלות את הריבית חודש פעם אחר פעם, האם השיטה הזאת בסופו של דבר תצליח, אולי זה לוקח זמן, או שזה כמו שאלכס קורן אומר, מיותר, זה לא הדבר שצריך לעשות אותו כדי להילחם ביוקר המחיה? יש איזושהי נקודת איזון, יש איזושהי נקודת איזון ששם כדאי להיות. איפה היא? קשה לדעת. יש יתרונות לעליית הריבית, יש חסרונות. איפה הנקודה הכי טובה? זה צריך לראות, צריך לנס... זה עניין של ניסוי ותהייה. עכשיו, באופן כללי, זאת ההיסטוריה אמרה שהקורלציה בין, נגיד, מוצרים טכנולוגיים לבין עליית ריבית היא נמוכה. כמובן שמוצרים אחרים זה אחרת. אז אם למשל לוקחים בית, אז כבר פחות כדאי לקנות אותו עכשיו בריבית גבוהה ולקחת משכנתה בריבית גבוהה. כן. אבל יש איזושהי נקודת איזון שהיא טובה לכולם. דוקטור קורמן, מה לגבי המשכנתאות? אנחנו שומעים כל הזמן אזהרות שעוד רגע אנשים כבר לא יוכלו לעמוד בהחזרי המשכנתה. אולי זה אפילו קורה. במבט מעל, זה סתם הפחדות או שזה אמיתי? לא. ויש משקי בית לסף פריסה. אני חושב שלא מעט משקי בית שלקחו משכנתאות גדולות, לא לקחו בחשבון את הדינמיקה. זאת אומרת, הם ידעו בתיאוריה שהריביות עלולות לעלות, הם לא הבינו שזה מדובר על עוד 1,000 ויותר מזה בחודש שהם יצטרכו להפריש לזה. ואלה שנמצאים במצב קשה, או שאולי יסתבך מצבם בגלל קשיים בעבודה וכולי, אלה המשקי בית הקשים. פה אני חייב לתת שפו גדול לבנק הפועלים, שבא ואמר, מי שמצבו קשה, אנחנו ננסה להכר עליו. לא נתקלתי בדוגמה כזאת בעבר, ואני מקווה זה לא הרגיש לך קצת כמו, אתה יודע, טיפה בים, יותר עניין יחצני מאשר עניין מהותי. בסדר. לא מתאים לך לפרגן, דוקטור קורמן, מה נסגר איתך? אני מדמם, אני לא אקריש, אני מדמם, זה לא קל לי להגיד, אבל בכל זאת צריך להודות שלא ראינו מהלך כזה בעבר, אז גם אם יש איזה קווץ' קטן, אולי זה ייצור איזושהי דינמיקה ותיווצר איזושהי תחרות. אוקיי. דוקטור אמיר אלאלוף, מתי אנחנו נראה על פי התחזיות אינפלציה קצת יותר רגועה, אולי אפילו כזו שתגרום לבנק ישראל לחשוב שאפשר להפסיק עם זה, אולי אפילו להוריד את הריבית בנקודת זמן מסוימת? זה קשה לדעת, אבל כרגע ברגע שהריבית עולה, אז חד משמעית הבנקים מרוויחים יותר. אבל אז זה נותן מקום לחברות אחרות שיכולות בעצם להוריד לנו אולי את הריבית. איך הן יכולות להוריד? להתחרות בבנק, כי הבנקים שומרים על מרווח יחסית גדול, הרווחים של מעולים, ואז נכנס בנק דיגיטלי חדש, ונכנסות חברות פינטק שמקשרות את הלווים והמלווים, ויכולים לאזן את העניין הזה. אוקיי, מה יהיה בינתיים? זו שאלה לשניכם. בשווקים, לא בדיוק בית חם, אני מדבר על שוק ההון, לכסף של הציבור, בגלל שהריבית מפתה הרבה יותר מהמניות, וכששוק ההון מתייבש, יש איזו השפעה רחבה גם על הכלכלה בכלל. חברות מתקשות לגייס כסף. לאן זה לוקח אותנו? אז ראשית כלכלה. דבר, אני אדבר? אני אדבר, אוקיי. תודה. אז יש את חברות הסטארט-אפ הקטנות שהן באמת זקוקות למימון, וזה פוגע בהן. מצד שני, יש את החברות הגדולות. זאת אומרת, אם נסתכל על החברות הגדולות, למשל אלה שמייצרים את הסמארטפונים, פחות נפגעות. א', יש להם הרבה מוזומנים, ואז דווקא יקבלו יותר כסף. ואת אותם סמארטפונים, אנחנו לא זקוקים למימון כדי לקנות את הסמארטפונים, כבר מקבלים את המימון, אפילו מהחנות חשמל, וזה לא כמו בית, אז הם דווקא יכולים אפילו ליהנות מזה. אוקיי, דוקטור קורמן, מה אתה אומר? כלכלה זה המון פסיכולוגיה, ואנשים שלפני כמה לפני שנתיים היו גאונים פיננסיים, וכל שנה היה להם תשואות פנטסטיות בשוק ההון, ופתאום בשנה שעברה הפסידו 20% מהכסף במקרים הטובים. כמה שזה כואב להרבה מאוד אנשים. אגב, הפנסיות שלנו, וקופות הגמל, וקרנות ההשתלמות, הכל חטף.
ולכן חייבים להגיד, אשרי שלו עשה לי פנסיונר, כי מישהו נמצא כרגע והפנסיה שלו ממש קורסמה, אבל אנחנו הצעירונים, אנחנו עוד, זה עוד לפנינו, אבל אני חושב שהקטע הזה הוא קטע שהוא מאוד כואב. אנשים, כמו שאמיר אמר, שלקחו כסף מהבנק, השקיעו בבורסות, עכשיו הזירו את זה לבנק. תראה, אני זוכר בסיבוב הקודם, אני זוכר שזה היה מאוד נחמד למי שחסך, בלי לקחת סיכונים בבורסה והכל, אתה שם בבנק, אתה מקבל 10% ריבית, הוא בא לציון גואל, אז יש אנשים שיכולים להפיק מזה כסף, אני בסיבוב הקודם זה היה נחמד. דוקטור אלכס קורמן ודוקטור אמיר אלאלוף, תודה רבה לשניכם. תודה לך. בכיף. להתראות. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על נתיבי התחבורה הציבורית. מי שנוסע באוטובוסים נהנה מהם במידה מסוימת, מי שנוסע במכונית, מה אני אגיד לכם, אחוז בשנאה יוקדת באוטובוסים שככה חולפים להם מימין במהירות בעיצומו של הפקק. אבל תדעו לכם ששרת התחבורה הנכנסת, מירי רגב, היא דווקא בעדכם. שרון עידן, שלום, כתבי מעלי התחבורה, מה היא מתכוונת לעשות? לבטל את זה, את הנטצים? שרון. כן, שלום יאיר ממשרד התחבורה בירושלים. אנחנו היום בעצם אחרי סוג של מסיבת עיתונאים ראשונה של השרה מירי רגב, שזרוקת לא מעט פצצות, אני חושב, משמעותיות שקשורות לתחום הזה. הרבה דברים שראינו בשנה, שנה וחצי האחרונות, היא מעוניינת לבטל או להחזיר בעצם לתקופות שראינו קודם לכן. קודם כל, הנטצים, אותם נתיבי תחבורה ציבורית שכולנו מכירים, ראינו שהם סומנו גם באיילון, גם בכביש אחת, ממש לאחרונה, וכמובן בכביש החוף. אומרת, את הדבר הזה צריך לבדוק מחדש, לא ייתכן שאנחנו רואים נתיבים רבים מאוד שבהם יש פקקים, וכביש אחד שהוא של הנטצים פשוט ריק לחלוטין. צריך לבדוק איך אפשר לשפר את זה. כמובן שיש כאן ביצה ותרנגולת, משום שאם לא במרכאות כפולות נחנך את הציבור שכדאי לו, ייתכן שהדבר הזה תמיד יימשך, אבל זה דבר שהיא בהחלט הולכת לבחון, ולבחון בקרוב מאוד, זה משמעותי, וזה אולי בשורה פחות טובה למשתמשי התחבורה הציבורית. מערכת השכחה לילדים ברכב, גם מרב מיכאלי, השרה הקודמת, ביטלה, היא אומרת, אנחנו נחזיר את זה, אין שום סיבה שמשפחות ישבו שבעה על ילדים בגלל דבר שיכול מבחינתנו להציל חיים. גם כל מה שקשור למס הגודש, בעיקר בגוש דן, שאמור היה להיכנס עוד כשנתיים לסוג של עבודה, גם הדבר הזה כרגע נראה שיעצר. היא מדברת גם על כך שיהיה קבינט תחבורה פעם ראשונה מאז ומעולם, גם בהנהגת ראש הממשלה וגם שלה, בין היתר שם ידברו על הבולית, על רכבת הקליה, על שדה תעופה משלים לנתב"ג. היא אומרת גם הדבר הזה הוא דחוף, נתב"ג מגיע כמעט לקצה הספיקה שלו, ועל עוד נושאים שהם נושאים מאוד מאוד מהותיים. תראו, יאיר, משרד התחבורה זה משרד שעובד שנים קדימה, אפילו לא תוכניות חומש, תוכניות עושר, מה שנקרא, 10 שנים. ולכן באמת הדברים שאנחנו רואים עכשיו אולי ייקחו עוד לא מעט שנים, אבל יש כאן הצהרת כוונות מאוד מאוד משמעותית, בעיקר בעניין הנטצים, בעניין שדה התעופה, מערכת השכחה לילדים, וגם המטרו שייבחן מחדש, שאומרת, לא ייתכן שהפריפריה תסבסד את גוש דן, את תל אביב, גם הדבר הזה לא הגיוני. כן. נראה את הדברים האלה כנראה יוצאים לדרך יאיר ממש בדור. כנראה ואולי. שרון עידן, כתבי מעלי תחבורה, תודה רבה. אנחנו רוצים עכשיו לדלג לבנק ישראל, למסיבת העיתונאים שמכנס נגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון, נשמע חלק מהדברים שאומר, בוודאי התייחס להחלטה שלו. במשק. אמרתי זאת בעבר, ואומר זאת שוב. אינפלציה גבוהה כרוכה באי-וודאות הולכת וגדלה, ובקושי מתגבר לקבל החלטות ברמת משק הבית ורמת בית העסק. היא מקשה על ההתנהלות הכלכלית ופוגעת בצמיחה וברווחה. וחשוב, ובראש ובראשונה, בשכבות החלשות. יתרה מכך, ככל שהאינפלציה משתרשת, כך קשה יותר למגר אותה. ואז, בסופו של דבר, הריבית הנדרשת תהיה אף גבוהה יותר. אנו בוועדה המוניטרית נחושים להוריד את האינפלציה ולהשיבה אל תוך תחום היעד. זאת על מנת להבטיח יציבות מחירים שהיא הכרחית ליציבות הכלכלית וסביבה תומכת צמיחה. לצד האינפלציה בפועל, הציפיות והתחזיות לאינפלציה מספקות לנו מידע חשוב לאופן בו השחקנים בשוק רואים את המצב הכלכלי ואת השפעת המדיניות של האינפלציה. ואכן, הציפיות והתחזיות לשנה הקרובה מהמקורות השונים מצביעות כי במהלך השנה הקרובה צפויה האינפלציה לחזור אל תוך תחום היעד שעומד בין 1-3%. כך גם עולה מתחזית חטיבת המחקר שפורסמה היום, עליה ארחיב בהמשך. בנוגע לתקופה הקרובה, התחזיות מראות כי האינפלציה השנתית
תעלה במעט עוד, לפני שתחל להתמתן ולאחר מכן לרדת. הציפיות לאינפלציה משוק ההון לטווחים שמעבר לשנה הקרובה מצויות בתוך תחום היעד. זהו אינדיקטור חשוב למשק ולאפקטיביות של המדיניות המוניטרית. עיגון הציפיות בתוך תחום היעד מהווה הבעת אמון של השווקים במדיניות הננקטת על ידי הוועדה המוניטרית. חשוב להבין כי עיגון הציפיות נקבע במה שאנחנו הכלכלנים מכנים שיווי משקל. כלומר, הציפיות מעוגנות בין היתר תוך לקיחה בחשבון. כן, זו עם סיבת העיתונאים שמכנס נגד בנק ישראל פרופסור אמיר ירון. האינפלציה מאוד מטרידה את הבנק המרכזי, הוא מודע לקשיים בעיקר של השכבות החלשות, אבל הוא גם אומר עוד דבר, בינתיים האינפלציה אנחנו עוד לא רואים ממש את הסוף. עוד יהיו עליות מחירים, זה מה שאומר נגיד הבנק, ואל תחשבו על הריבית הגבוהה עכשיו, תחשבו כמה הריבית עלולה להיות עוד יותר גבוהה אם לא נטפל באינפלציה בנקודת הזמן הזו. זה ההסבר של בנק ישראל, מדוע הוא מעלה גם הפעם את הריבית בחצי אחוז. עכשיו אנחנו מדלגים אל הכנסת. ועדת הכספים התכנסה היום על שולחנה שורה ארוכה של נושאים שדורשים טיפול, ובהם גם העניין שדיברנו עליו לא מעט בעת האחרונה. הכפלת מס הקנייה על מכוניות חשמליות שנכנסה אתמול לתוקף. יערה שפירה, כתבתנו בכנסת, יושב ראש הוועדה משה גפני מוביל קו מאוד ברור נגד הכפלת המס הזה, והיום הוא גם פונה למשרד האוצר בדרישה להקפיא את ההחלטה הזאת, יערה. כן, בוא נעשה רגע סדר. מדובר בהעלאת מס הקנייה מ-10% ל-20%. עדיין המס על קניית מכוניות רגילות שנוסעות על בנזין הוא 83%. כלומר, אנחנו מדברים עדיין במסגרת הניסיונות של המדינה לעודד רכישת רכבים חשמליים מטעמים סביבתיים, מטעמים אחרים. כששוב, מי שמחזיק מכונית חשמלית לא נושא בנטל גם לא של מס הבלו. ולכן עדיין מדובר בפער משמעותי בין מכוניות חשמליות להיות למכוניות בנזין. התייצבו נציגי רשות המיסים בוועדה הזאת ואמרו, תראו, יש לנו כן הצפה אפילו יותר גדולה ממה שחשבנו של מכוניות חשמליות בשוק, כי ב-2022 11% מיבוא המכוניות היו מכוניות חשמליות, וזה יותר מכפי שצפינו לו, ולכן כנראה שנטל המס לא היה כזה שהניע אנשים לקנות מכוניות חשמליות. ואם זה גפני מתעקש לדחות את ההכפלה הזאת מס הקנייה, ומבקש לדחות אותה בשנה שלמה, כלומר, ל-1 בינואר בשנה הבאה, בוא תשמע מה הוא אומר בוועדה. הנה. זאת החלטה שגויה. זאת החלטה שצריך לתקן אותה. אני לא אומר לבטל אותה, אבל לדחות אותה בשנה, ולא לבוא עכשיו בערב פתחה של ממשלה חדשה, להגיד, היות ואנחנו מדברים על תהליך של כמה שנים, עכשיו עולה המסים, זה נראה כאילו מין מכתף כזה, שיפגע בראש ובראשונה בבריאות של כולנו. תודה רבה לכתבתנו בכנסת יערה שפירא. בואו נדבר עכשיו על ביטוחי הרכב שלכם. אם ניסיתם בחודש האחרון לחדש את הביטוח וגיליתם שהוא התייקר בעשרות אחוזים, אתם ממש לא לבד, ויש לכך סיבה. הנה קצת נתונים. על פי המדד החודשי של וובי, סוכנות הביטוח הדיגיטלית שמפעילה גם פלטפורמה להשוואה ורכישה של מוצרי ביטוח, רק במהלך חודש נובמבר האחרון חלה התייקרות ממוצעת של 0.5% במחירי ביטוחי הרכב. מאז נובמבר 21, מחיר ממוצע של פוליסה עלה ב-23%. זה המון. מהם הדגמים המובילים בביטוח מקיף וחובה? מזדה 3 עם התייקרות שנתית של 30.8%, כמעט 31%. סקודה אוקטביה עם התייקרות של 28%. קיה פיקנטו פלוס 24%. טויוטה קורולה עם 22%. וסוזוקי קרוס אובר עם עלייה של 20%. אז השאלה הגדולה היא למה כל זה קורה? יש שלוש סיבות עיקריות. העלות הגבוהה והמחסור של חלקי חילוף, וגם שבבים מאז הקורונה, והעלייה במדד המחירים לצרכן, ועלייה חריגה בגניבות רכבים בשנה האחרונה. על זה אנחנו רוצים לדבר. על זה נתעכב, על הסעיף האחרון, כי מדובר באמת בנתונים לא פחות ממדהימים. על פי נתוני משטרת ישראל, במהלך 21 התרחשו 10,792 מקרי גניבת רכבים. שנה אחר כך, בשנת 2022, זו שהסתיימה עכשיו, התרחשו 14,568 מקרים של גניבות רכב, עלייה של לא פחות מ-35%.
לגבי המחסור בחלקי רכב, המשטרה כבר מגדירים את העניין הזה כצונמי של ממש. המוסכניקים לא מצליחים לעמוד בביקוש, ובאופן ממש אירוני, המחסור הזה גורם לציבור הישראלי, זה שסובל ממכת הגנבות, להזמין את החלקים האלה מהרשות הפלסטינית, שלשם רוב המכוניות הגנובות של אותם ישראלים עצמם, לשם המכוניות האלה מגיעות ונשחטות במשחטות של הרכבים. שלום שי שדה מלשכת סוכני הביטוח. אהלן, ערב טוב. בכמה בממוצע אנחנו משלמים היום יותר על ביטוחי הרכב? היום, בנקודת הזמן הזו. תראה, אנחנו ראינו ב-2022 התייקרות שנעה בין 25% לדגמים מסוימים, ואפילו הגיע ל-50% בדגמים מאוד מאוד גניבים בביטוחי המקיף לרכב. גם בביטוחי החובה ראינו התייקרות. ככל שהדגם גניב יותר, ככה הפוליסה שלו כמובן מתייקרת. בדיוק. אבל אתה יודע, יש איזושהי תחושה בציבור, בסדר, הבנו את הבעיה, יש מכת גנבות, 35% יותר גונבים רכבים מאשר בשנה הקודמת, יש תחושה שחברות הביטוח עשו כאן סיבוב, יקרו מעבר למרכיב הסיכון, ככה על הדרך מה שנקרא. תראה, אני יכול להגיד לך שהתחושה הזאת היא לא בוואקום, ואנחנו בלשכת סוכני הביטוח חושבים שהתחרות בישראל בשוק הביטוח היא תחרות מאוד מאוד מצומצמת. השוק פה נשלט על ידי כמה גופים מאוד מאוד גדולים, ולדעתנו התחרות האמיתית צריכה להגיע מחול. אנחנו המדינה היחידה, אגב, ב-OECD, המדינות המפותחות, שלא פועל במבטח זר. אנחנו צריכים שפה בישראל יפעל מבטח זר, כמבטח ישיר. למה אזרח במדינה אחרת באירופה יכול לקנות ביטוח? אתה לא מדבר על חברה כמו AIG שנמצאת כאן, אתה מדבר על שאני פשוט אכתום על פוליסת ביטוח שחברה בחו"ל נותנת לי. נכון. שאין לה אחיזה בארץ. לא, היא יכולה שתהיה לה נציגות פה בישראל, הפוליסה יכולה להיות גם בעברית, אבל החברה האם צריכה שתהיה לה פה נציגות בישראל כמבטח ישיר, לצורך העניין חברה מצרפת, או מגרמניה, או מבריטניה. ואז היו יותר שחקנים בענף הביטוח. כן, אתה חושב שבמקרה כזה המחירים היו יורדים? חד משמעית, היו יורדים. התחרות היא תחרות משוכללת. בסוף שוק הביטוח בישראל הוא לא שוק שונה. איפה היו נעלמים הטיעונים שגונבים רכבים בכמות כזאת שאין לנו ברירה אלא לייקר? תראה, גם בנושא של גניבת רכב, אפשר לתת לזה פתרון, אפשר לתת לזה או השתתפות עצמית מיוחדת, או מיגון מיוחד, אבל ברגע שעושים עיקור שהוא רוחבי, אז בעצם פוגעים בכולם. ובעצם מביאים את המצב הזה, את הפרמיות לסיטואציה שלפעמים אנשים אפילו מוותרים על הביטוח. תראה, אנחנו פה מדברים המון על יוקר המחיה בישראל. נכון. שמשפחה בישראל יש לה שני רכבים, כי אין תחבורה ציבורית, אנחנו יודעים את כל הסיבות לדבר הזה. מנסה לחשוב האם היא תעשה ביטוח מקיף כן או לא, ואנחנו שוב פעם פותחים את הפער. אבל איך זה שחברות הביטוח, כן אלו שצצו בשנים האחרונות, ליברה ושור ותשע, הם נותנות פייט לחברות הביטוח המסורתיות, ועדיין אתה רואה שהמחירים באמת לא זזים מדי. למה התחרות הזאת לא גורמת למחירים לרדת? קודם כל, לפחות לא לזנק כל כך. הם לא באמת נותנות פייט. לא, זה לא נכון. הם עשו את שלהם. לא, הם נתנו, תראה, היום אם אתה מסתכל על חברות הביטוח הישירות, לא המסורתיות, הם לא מהוות יותר מ 13-14% משוק הביטוח. זה הכל. מאוד מאוד קטנות. ולא כי הן פחות טובות או יותר טובות, כי השוק פה הוא שוק יחסית ריכוזי. וצריך לפתוח את התחרות הזאת. התחרות יכולה להיפתח רק כאשר תביא שחקנים מבחוץ. אין לזה שום אפשרות אחרת. אנחנו נמצאים בשוק יחסית קטן, וכדי לפתוח אותו חייבים להביא פתרון מבחוץ. תגיד, מבחינת חוקי המשחק, אם ב-2023 אנחנו נראה פתאום, המשטרה פתאום תדווח שהצליחה לצמצם ב-50% את מספר גניבות הרכב. אנחנו נראה את מחירי הפוליסות יורדים? קודם כל, אני מקווה מאוד שכן. מניסיון העבר. ראית פוליסות שיורדות? אני מקווה מאוד שכן. היה ב-2016, מי שזוכר, ראה שהיה רפורמה מאוד מאוד משמעותית. אני מדבר על ביטוחי החובה, דאז שר האוצר כחלון. ביטוחי החובה הוזלו בצורה משמעותית מאוד. אגב, יש כאלה שאומרים, הוזלו מדי. וראינו את המגמה הזאת ב-2016. אגב, אמרת משטרת ישראל, אנחנו לטענתנו בלשכת סוכני הביטוח אומרים שצריך גם לקשור בין עבירות תנועה לבין ביטוח. כי אם אתה נהג זהיר ואין לך עבירות תנועה, שים לב, אני מדבר על מהירות, אור אדום, קו לבן. היום ששואלים אותך זה רק אם היו לך תביעות. בדיוק. למה לא, בארצות הברית אגב זה מאוד מאוד מקובל. כן, יש שקיפות לגבי הרקורד של הנהג. אם הרקורד התעבורתי שלך הוא נקי לגמרי. לא, הפוך, הוא פחות טוב. הוא פחות טוב, אתה מייקרים לך את הביטוח בהתאם לרקורד התעבורתי שלך. אם אתה נהג מסוכן או עברת באור אדום או דברים כאלה. כן, ולהפך, אם אתה נהג מצוין, אתה צריך לשלם. בדיוק, אז זה גם מה
כמו נהג מופרע. זה גם מה שאנחנו מאוד מאוד דוחפים אליו, כדי להוזיל פה את הביטוחים. שי שדה, יושב ראש הוועדה לביטוח כללי, לשכת סוכני הביטוח, תודה רבה לך. תודה רבה. ערב טוב. עכשיו למשקאות הממותקים, לממתק שהממשלה נתנה אתמול לכל מי שרוצה סוכר ובזול. שר האוצר ביקש מהבכירים במשרדו להכין צו לביטול המס על השתייה המתוקה. היום כבר היה הדיון הראשון בעניין הזה בוועדת הכספים של הכנסת. כך זה נשמע. לפי הנתונים של בנק ישראל, לאחר הטלת המס על משקאות ממותקים, צריכת משקאות עתירי סוכר ירדה ב-22%. ממש לא ירדה. ביטול המס משמעותו חזרה לאחור ועלייה בסוכרת, בשמנה ובתחלואה. הממשלה החדשה, הנקמנית וחסרת אחריות, במקום לטפל ביוקר המחיה באופן מקצועי וראוי, עושה סיבוב שקרי על הציבור. אתם עושים סיבוב על הציבור. המהלך הזה הוא רע, הוא מזיק, הוא פוגע במשק, בסביבה, בבריאות הציבור, ואני מבטיח שאנחנו נלחם בו. תודה רבה. יתה. שלום לדוקטור דורית אדלר, נשיאת הפורום הישראלי לתזונה בת קיימא. שלום וברכה. הזול הזה יעלה לנו ביוקר או שאנחנו סתם מגזימים? הוא יעלה לנו בריבית דריבית. אנחנו נסיר מס בעלות מסוימת, כן. וכתוצאה מזה תהיה עלייה נוספת במגפות ההשמנה והסוכרת, עם עלייה דרמטית במחלות כבד שומני, דיאליזה, עיוורון, קטיעות גפיים. הדברים האלה הם לא מילים סרק. המהלך של להטיל את המיסים... אתם באמת ראיתם ירידה בכל הדברים הנוראים האלה שאת מתארת, אנשים שנאלצו להיפרד מהגפיים שלהם, ירידה במספר חולי הסוכרת. עזבי את השימוש, אבל יש פחות חולים מאז שהחוק הזה נכנס לתוקף, תראה. מאז שהמיסוי הזה התחיל? תראה, זה לא שהיום אתה שותה פחית משקה, ומחר קוטעים את הגפיים. מדובר בתהליכים מצטברים. אנחנו יודעים שדווקא האוכלוסייה שדוחפת להוריד את המס הזה, היא זאת שהנפגעת העיקרית. כן. אנחנו... את מדברת על המגזר החרדי? אני מדברת על המגזר החרדי וגם... יש שם יותר חולי סוכרת? בוודאות. יש... הסיכון של צעיר חרדי להפוך לסוכרתי היא פי 1.5 יותר מאשר אדם לא סוכרתי. בארצות הברית, אני רק רוצה לסבר את האוזן, כל בן אדם שני סובל מסוכרת או טרום סוכרת. בשכבות החלשות במדינת ישראל, כל אדם רביעי הוא סוכרתי, ועל כל סוכרתי אחד יש טרום סוכרתי נוסף. אוקיי, זה מאוד משכנע. בואו נדבר רגע במספרים. אוקיי. בכמה ירדה צריכת, רכישת, כן. המשקאות הממותקים כן. האלה, מאז שהמיסוי הזה נכנס לתוקף? תראה, כמו שאתה יודע, גם על זה יש דיון. הנתונים הראשונים שבנק ישראל פרסם היו 22%. בניקוי כזה או אחר מדובר לפחות על 10%. כמו שאתה יודע, חלק מחברות המשקאות הן פרטיות. הנתונים אינם שקופים, כולל כמויות השקעות הכספים שהושקעו בתקופה האחרונה בפרסום שיווק אגרסיבי, ואנחנו יודעים שהחברות האלה מטרגטות בעיקר את השכבות החלשות, לא רק בארץ, בכל העולם. המס הזה, אני רוצה לומר, מי שדחף אליו היינו אנחנו, מומחי התזונה ובריאות הציבור, כבר לפני שנים. משרד האוצר לא רצה לשמוע מזה. אומרים שליברמן עשה את זה כדי לפגוע בחרדים. כלומר, זה מה שהחרדים אומרים, שזה היה פשוט מכוון לגמרי. יש משפט כזה דווקא ביידיש, שזה חלק מהאנשים שדוחפים... יש פה שתי סביסה ליידיש, את יכולה להגיד. כן, בדיוק. גזוקט. אתה יודע מה זה גזוקט? עוד גזוקט. אז הם אמרו. אבל הגזוקט הזה הפך להיות טרגי. כי לראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, יש איזשהם גופים פוליטיים שמשתמשים בבריאות ככלי פוליטי. הדבר הזה מסכן את הביטחון הלאומי של מדינת ישראל. בארצות הברית, גופי ביטחון קראו כבר בשנים האחרונות ואמרו, המגפות האלה מסכנות את הביטחון הלאומי של ארצות הברית, ששם חלק גדול מהשם. כבר מדברים על, זה, על הדברים האלה במונחים האלה. דוקטור דורית אדלר, כן. נשיאת הפורום הישראלי לתזונה בת קיימא. תרשה לי רק לקרוא פה עוד פעם, לשר האוצר, לראש הממשלה ולשר הבריאות. תעשו חושבים. המהלך שאתם צריכים לעשות זה להשאיר את המס ולהוזיל סל מזון בריא בסיסי ובר קיימא מותאם תרבותית. זה בידיים שלכם מחר בבוקר. זאת תודה. האחריות שלכם. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור דורית אדלר. תודה לך. תודה, ערב טוב. אנחנו נצא עכשיו להפסקה האחרונה, ומיד אחריה נספר לכם על דור שלישי למקצוע שכבר כמעט נעלם מהעולם. סוחר בדים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. We're going to the zoo.
knew. He made us an offer we couldn't refuse. אנחנו רוצים שנעשה הסכם רוטציה. מה זה רוטציה? רוטיישן. I don't think so. If you're shaking things up too much around here, Nazi Slayer, I will have to clean up your mess. למה במקלחות? רוצים להרוג אותך בלי דין. די, תורסו. קרטגו, מחר, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. בשטח מדינת ישראל מסתובבות מאות פצצות מתקתקות. בכל רגע עלול לצאת פיגוע של פעיל דאעש כזה או אחר. הם עושים מטווחים, הם מתאמנים ביערות, מתאמנים במטעים. האג'נדה היא אג'נדה דתית. קודם כל אנחנו רוצים להרוג, ואחר כך אנחנו נדבר על זה. זמן אמת, רביעי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. החוק הזה קובע שבעל עסק, אם הוא מעוניין לא לתת שירות בשל אמונתו הדתית, הוא יכול לעשות את זה. כל עוד יש מספיק רופאים אחרים שיכולים לתת. אז את אומרת, זה בסדר. את השירות הזה, אין לכפות עליו. מעמדו של הרב הצבאי הראשי הבא, מעכשיו הוא יהיה כפוף לפסיקת הרבנות הראשית. אחרי המודעות האלה עומדים מאות סרסורים ישראלים שמנסים להביא הנה את מי שברחו מתופת המלחמה. הסיבור המלך הרוסת. הליכוד והציונות הדתית סיכמו לשנות את המנגנון הזה. המשמעות היא שכל המנגנון הזה עובר דה פקטו לידיים של סמוטריץ'. מועדון גרנדולי, הדשא הראשון שעליו דרך הילד שהפוך בעתיד לשחקן הכי טוב בעולם. לא צ'יקו ריקה, גלבה וסיאל. ליו רול. כאן חדשות, רק העובדות מדברות. חזרנו, בעבור רוב העובדים במשק, השכר החודשי תקוע. המחירים עולים, יוקר המחיה מזנק והשכר לא זז. אבל לא אצל כולם. חברי הכנסת, השרים והשופטים ייהנו השנה מעלייה בשכרם, שצמוד לשכר הממוצע במשק. צביק זרחיה, פרשן בכיר כלכליסט, שלום. שלום יאיר. כמה ולמה? 12.5% עלייה בשכר החודשי ברוטו לנשיא המדינה, ראש הממשלה, השרים, חברי הכנסת, סגני השרים והשופטים. יש להם הצמדה פשוט. נכון, השכר שלהם צמוד לשכר הממוצע במשק, הוא הוקפא מאוקטובר, משנת 2020. בגלל הקורונה. בגלל הקורונה, עכשיו יצאנו מהקורונה, יצאנו מהקפאה. אבל נכנסנו לאינפלציה, זה לא ממש. נכנסנו לאינפלציה, ומדובר בתוספת של למעלה מ-5,600 שקלים בחודש לכל חבר כנסת, לנשיאת בית המשפט העליון כ-13,000 שקלים בחודש תוספת. מדובר בתוספת מטורפת, ואין הצדקה להצמיד את השכר של נבחרי הציבור והשופטים לשכר הממוצע, כי זוהי שיטה מעוותת. צריך למצוא, לאמץ את המלצות ועדת יובל אלבשן, ועדת שכר חברי הכנסת, או 2% בשנה, או מדד מחירים לצרכן, או שכר הממוצע במשק לפי הנמוך, כלומר 2% בשנה, זה די ויותר. כלומר, כן צריך להיות איזשהו מנגנון הצמדה, אבל לא כזה שמנפח את שכרם, ואז מבחינת העיתוי, זה יוצא ממש ממש אולי. במיוחד שאנחנו בגל של התייקרויות. נכון, אבל אני רוצה לשאול אותך ככה שאלה לסיום. יכול להיות שאולי אנחנו קצת קטנוניים, מדובר באנשים הכי בכירים במשק. אנחנו לא רוצים שהם ילכו למגזר הפרטי, אנחנו רוצים שהם ישרתו אותנו. צריך לשלם להם. מי שבא לשירות הציבורי, חבר כנסת, שר, ראש ממשלה, בא בגלל השליחות הציבורית, השכר הוא לא נמוך, 45,000 שקלים לחבר כנסת, 56,000 שקלים לראש הממשלה. אפשר לעלות בשוליים, אבל לא לעלות כל שנה בהתאם לעליותו של השכר הממוצע, כי כשיש עליות גדולות בהייטק, חברי הכנסת לא צריכים להרוויח מזה. המסר עבר, 12.5% עלייה בשכר. צביק זרחיה, פרשן בכיר כלכליסט, תודה רבה. הוא דור שלישי למקצוע שכבר כמעט נעלם מהעולם, סוחר בדים, ועכשיו בילאל אבו חלף עסוק בניסיון להכשיר את הדור הבא, בנו בן ה-14, לתפוס את מקומו בענף שפחות ופחות אנשים נדרשים לו, ויש כאלה שאפילו לא יודעים שהוא קיים. הנה הכתבה של רובי המרשלג, סייע בהכנתה, מדריך הטיולים, צחי רבייב. עכשיו
עכשיו כולם מודרניים, לובשים לבן וזה. רק אני אציל לכם תמונה שתראו איך היה לבוש לפני 70 שנה בירושלים. זה היה סמלה ליום יום. הנה זה סמלת הכלה בבורדו. קוראים לי אבו חלב בלאל, דור השלישי לבדים, יבואן של שלוש מדינות חשובות, שזה דמשק, סוריה, מרוקו והודו. אני מוכר מסורת גם לשלוש דת ודברים מעניינים. זה הבדים מסורתי, לפני 70-80 שנה לובשים את זה כאילו סמלות. מבריק כזה, זה יותר חגיגי, חתונה וזה. הכלה הייתה לובשת בורדו עם פסים בצדדים. אלו יותר פלסטינאים. ומי הלקוחות שלך היום? מי קונה בדים? 90% ישראלים, 7% תיירים, ו3% מזרח ירושלים. ואתה לא הראשון פה, אתה בעצם כבר דור? אני הדור השלישי. يعني ابا وسابا واني هيرد الجدول هو دكتور ركحوت هو لولو تصني نعبود بديم انا ملمد ابن اخشاب هو بجيل 14 شي اوهاب التخنوت ها واخري يونيفرسال هو يدور ربي الو كشمير زي من كشمير هودو يعني الو تمر بمشي ويش تمر تمر ويش مشي مشي زي مشي مشي הסמלות שהיו לובשים הפלסטינאים. עכשיו יש סגנון כזה, זה הכל משי. זה או אמא של כלה או הכלה בעצמה. למה? זה הכל רקום מפה וגם הצד השני. יש ערמה פשוטה, בינוני, גבוהה. וזה הלבן? זה סגנון מרוקו. לגברים זה שתי צדדים. היהודים לובשים את זה, והערבים לובשים, והשומרונים. עדיין המוכתר בראש של הכפר עדיין לובש סגנון כזה. זה קוראים לו קומבז בערבית, או כפתן בעברית. גם היהודים החרדים לובשים כפתן. בזה הבד קשר. يعني, אתה יודע, אסור שתנס בבד. אלו בדים מסוריה, ג'קארט. זה אוהבים אנשים לעשות, נגיד, חליפה או ג'קט או כיסא ישן. הדוגמה מאיראן, רק זה עבודת סוריה. הישראלים מטיילים בעולם. אני צריך לראות להם משהו לא ראו. אז אני מביא מצרות ערב. Can you please talk about your shop and about what you found? Okay. We import from three famous countries, which is Damascus, Syria, Morocco, India. Also, we discovered down the glass here a part of a church which is destroyed from earthquake before 900 years. All of this fabric, it was coming from Syria, natural material. Today, all the girls is modern. They wear modern things. I want to show you a picture. How was the lady before 70 years, what they wear? These, the dresses of the ladies. Wow. This is the gold. Yeah. And how much is this? We accept the credit card. הפכת להיות אטרקציה לתיירים. כן. אין בזה הרבה כסף, אני מתאר לעצמנו. אז אני מספר על ירושלים, רק בבדים. אז אני מספר להם על טרדישנל, יעני, המסורת, על שלוש דתות. אני לא מקבל כסף על זה, אז הם נהנו. לפעמים יש קונים מהקבוצה שיהיה בה, ולפעמים לא. אני לא דואג. אני אוהב שיבואו לעיר עתיקה. יש היום פרנסה? יש המון תיירים, רק אין פרנסה. עד כאן משחקי הכיס להיום. מחר תהיה כאן ליאל קייזר. את כל הכתבות והמשדרים שלנו אפשר למצוא ביישומון כאן בוקס לטלוויזיות החכמות, גם בעמוד היוטיוב של כאן חדשות וביישומון של כאן כמובן. מיד אחרינו מהדורת חמש עם מאיה רכלין. שיהיה לכם המשך ערב טוב. להתראות.